מי שנהל את המשחק היום הוא רועי רייכשרייבר, אחד השופטים המחמירים אפשר לומר בליגה שלנו. המאזן אומר 72 צהובים ו8 אדומים, אז נדמה לי שהוא מוביל בקטגוריות האלה. שפט את סכנין בניצחון 1-0 על מכבי פתח תקווה, הוציא אדומים ללמק בנדה, לרייקארט, פנדל לסכנין. שפט את הפועל בניצחון 2-1 על אשדוד ובדרבי והרחיק את ראורי. אז זה מה יש. עוד מעט נכיר את השופטים מקרוב. במחזור השמיני בבלומפילד, סכנין מנצחת 3-0 עם פנדל של בירם קיאל, ברשצקי וקונטה כובשים שם. העונה שעברה בדוחה, הפועל תל אביב, 1-0. מחזור 25 בבלומפילד, סכנין 1-0. ובפלייאוף התחתון, הפועל תל אביב מנצחת 3-2. זו הסטטיסטיקה למשחק לפני שהוא עומד להיפתח. כאמור, מזג האוויר השתפר, ירד קודם גשם קל, אבל קר פה מאוד, והיחידים שיהיה להם חם הם ה-22, לא, 20 בעצם, שירוצו. לא, גם השוערים שומרים על חום גוף. כן, שומרים. כן. בני סכנין הביאה את פייט ביו בינואר, הביאה את שוקרני, הביאה כאמור את ספוס לדה ואת מרשל עודה שנמצא על הספסל. עוד מילה על הרכב של סכנין, בואו נראה את המערך שלה, זה בעצם 4-5-1, כשגיא מלמד ישחק בחוד ההתקפה. כן, אנחנו נראה הרבה פעמים את ביו מצטרף אליו, את פאביאן מצטרף להתקפה מעמדת המגן הימני, בן ארוש יישאר קצת יותר מאחור, מאוד גם איש המערך של סילבס היום. יחד עם ריין שרייבר ישפטו ליאוז אדי ועומר ברברירו, השופט הרביעי אוהד אסולין. אנחנו מציצים למה קורה בבר, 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 ישבו שלומי בן אברהם ועידן ירקוני. הצצה להרכב הפועל שוב במערך של 4-5-1, כאשר אייזן נשחק בעמדת הקשר האחורי יחד איינבינבר, בעצם איינבינבר משחק קצת מאחור. שלומי אזולאי אחד פה ואחד בהתקפה. משחק של אור וצל במשחק אחר צהריים כשאנחנו קצת מול השמש, אבל הכל יהיה בסדר. ריין שרייבר מוכן לשרוק לפתיחה, סכנין תפתח ליד הכדור, מלמד וכדור ראשון, כבר כדור מהיר קדימה מצידו של קיאל והעבירה הראשונה לזכות סכנין, העבירה היא של שלומי אזולאי החלוץ. הפועל תל אביב מביאה לכאן, אני מעריך כ-500, אולי קצת יותר אוהדים שנמצאים מאחורי השער בצד ימין. הזדמנות עכשיו פעם ראשונה שפאביאן עולה לעזרת ההתקפה מצד ימין. אנחנו נראה את זה עוד הרבה פעמים, אמרנו, מגן שמצטרף הרבה להתקפה, קצת חסר ביכולות ההגנתיות שלו. קונטה שולח כדור לשטח מת לבירם קיאל, טיפה מאחר במסירה והכדור הזה בחוץ ושלו. משאיר את זה לבן ארוש. הקבוצה האחרונה של בן ארוש הייתה ממסמך אשדוד. עם הכדור הזה, אין שם מי שיקבל אותו, אבל מגיע פאביאן, מנסה להגיע, מגיע לכדור, מעביר אותו, לא מספיק מדויק. אבל פתיחה חזקה מאוד של סכנין. לא רק שהיא שולחת הרבה שחקנים קדימה, לאחר איבוד כדור היא לוחצת אותו ממש קרוב, ולכן היא מרוויחה כמו עכשיו את הכדורים השניים. הכדור שוב אצל קונטה, נצטות אותו עכשיו. הקצב הוא מהיר,
בפתיחת המשחק הזה. משטח הדשא כאן הוא טוב. והכדור יהיה של הפועל תל אביב. שתי דקות ראשונות בסימן עליונות של סכנין בשדה, אבל זו פתיחה. מאזן של קובי רפואה, מאזן מצוין. אז הוא מונה 16 מתוך 21 נקודות, אי אפשר לבקש יותר. אפשר לבקש, אבל לא תמיד לקבל. כן. צד שמאל של הגנת הפועל תל אביב, ואחד השחקנים המבטיחים של הכדורגל הישראלי, דורון לייטנר, בן ה-19. אתה יודע, לייטנר קיבל את המפתחות בהרכב בעת, בעת ברירה כזה, שלא הגיעו להסכמה עם גרופר, לקח את ההזדמנות בשתי ידיים, וזה יפה שמועדון כמו הפועל תל אביב יכול להרשות לעצמו לשתף שחקנים צעירים, מבטיחים, דווקא בעונה שהיא יחסית מוצלחת שלה, כמובן לא יחסית למועדון המפואר הזה, אבל השנים האחרונות, והאימור הזה משתלם לה. הנה קונטה עם הכדור עכשיו, מנסה להעביר אותו פעם ראשונה. תהיה לו עוד הזדמנות, מכניס את הכדור הזה פנימה לקיאל. לא מצליח. פועל תל אביב מנסה איכשהו לפתח התקפה ראשונה במשחק. של יד עמוס. ארבע דקות ראשונות מאחורינו. הכדור בן ביטון זוהה בעיקר עם הפועל באר שבע ועונות האליפות שלה. זה לו מספר 21, מוחמד טראורה מגיניה. אנחנו גם פוגשים עוד שחקן צעיר בשם סגי גניס היום, מספר 66 בהפועל תל אביב, ספרי לי עליו. כן, שחקן מצוין, חלוץ מקבוצת הנוער, משחק גם כחלוץ, גם קשר תוקף. בניגוד לפרלי רוסה שמשחק בקו ימין של הפועל ואוהב לקבל את הכדור לרגל, גניס יכול לקבל גם את הכדור לשטח, זה מוסיף עוד אופציות בהתקפת הפועל תל אביב. אבל בינתיים, בדקות הראשונות נראה שהם לא מצליחים להגיע להתקפה מסודרת אחת כדי למצות את האופציות הללו. שופט שורק לעבירה של פרלי רוסה. סכנין עם הפסד אחד, הפסדים בארבעה מתוך ששת המשחקים האחרונים שלה. בן ארוש ליד הכדור הזה. קאבה עם הביתה הזו והעדיפה של שטקוס. תקפה מצוינת של סכנין, מרואן קאבה מוצא את החורים בקישור של הפועל תל אביב כדי לקבל את הכדור חופשי לגמרי, מכדרי 20 מטרים וגם משחרר ביתה חזקה מאוד. אבל צריך קצת יותר מזה. שער הפועל תל אביב ושטקוס כבר בן 36 על ידי. עדיין אחד השוערים הטובים בליגה אם לא השוער. קונטה מעלה את הכדור שלו. פועל תל אביב מתקשה מאוד בדקות האלה. שוב קונטה עם הכדור מול בן ביטון. נפרד ממנו. אוויר כדור על הדשא. זה עדיין נשאר של האדומים. ושוב קונטה.
נופל, והשופט שורק לעבירה ממש 30 סנטימטר מן הקו. 30 סנטימטר מהקו, ונורא קרוב ריין שרייבר כדי לראות שהעבירה גם נעשית מחוץ להרחבה ולא בתוך ההרחבה. בן ביטון מתקשה עם קונטה, אמרנו, יש לו דריבל מצוין, הוא יכול לעבור לצד ימין, לצד שמאל, והמגן של הפועל תל אביב לא יודע בינתיים להתמודד עם זה. אני לא מקנה בו. לא. כי הבחור הזה, קונטה, הוא חמקמק מעין כמוהו, רגליים ארוכות. הוא גם זריז רגליים, גם צעד ראשון מהיר מאוד, אז הוא רק צריך להסיט את הכדור רחוק מהמגן והוא כבר עובר אותו. מי שאמון על הכדורים החופשיים, לב בני סכנין, הוא כמובן בירם קיאל. יהיה פה איזה תרגילון קטן, עושה רושם. נעשה התרגיל, באה גם הביתה, וגם לא תהיה קרן. כדור חוץ לבני סכנין. ירם קיאל בן ה-33, חוזר בשנה שעברה מברייטון. טוען שהייתה שם נגיעת יד. לא יודעת מה גניס יכול לעשות יותר מזה, כי הוא קשר את הידיים שלו מאחורי הגב. נכון. כדור החוץ של סכנין. בן ארוש יכניס אותו. מכה של רוסה שמשחק פה נמוך. כדור יש של הפועל תל אביב. הנה הזדמנות לעבור את קו האמצע. כן, הזדמנות די נדירה. מאז שהתחיל המשחק, אמרנו, הפועל תל אביב לא מצליחה להתחיל את המשחק המסודר שלה, משחק המסירות. יש לה בקישור גם את איינבינדר, גם את אזולאי, גם את רוסה. שחקנים שיודעים להחזיק כדור, שחקנים שצירוף המסירות שלהם בדרך כלל הוא טוב מאוד, אבל הלחץ של סכנין לא מאפשר להם את זה. רוסה, כדור שלו שהיה מיועד לאזולאי לא מגיע, אבל אזולאי מלקט את המסירה הזו. הנה התקפה של הפועל תל אביב. כדור קצת נמוך מדי. מאבק חזק שם של אייזן. פול תל אביב מאבדת המון המון כדורים. ביטון עכשיו. קיאל. הנה קונטה. יורד לדשא בעבירה, שוב ביטון. טוב, סכנין צריכה להוציא את הכדור ממקום העבירה, וזה מקום העבירה. בתוך העיגול, בצד. נפל לא טוב על רגל ימין, אבל אנחנו שוב כבר על הרגליים והכל בסדר. מספר 66, כאן מאחור הוא אנטה פוליץ' הקרואטי, שמשחרר את הכדור הזה ימינה לגנטוס. מרון גנטוס בן ה-25 הוא שחקן בית של סכנין. הפועל תל אביב עכשיו עם שני שחקנים בהתקפה, מצד ימין מתקדם עוד אחד. הכדור הזה מגיע, הנה רוסה, מסירה לא טובה שלו לאזולאי. אבל זו פעם ראשונה שאנחנו רואים את הפועל תל אביב מגיעה לרחבה של סכנין, ליידנר עם יציאה נפלאה קדימה, וגם שיתוף הפעולה, אתה רואה שיש תקשורת בין השחקנים, אזולאי מקבל את הכדור, אבל פותח את הרגליים. הכדור היה אמור להגיע לרוסה קצת יותר נוח, ולכן גם המסירה שלו לאזולאי הקשר לא יוצאת כמו שצריך. מקבל פוליץ' לגנטוס. רוסה סכנין הולכת עם מסירות ארוכות קדימה. עוד עבירה לזכות סכנין. זאת אומרת, ביו מצטרף כל הזמן ליד גיא מלמד ויוצר מצב ששני הבלמים של הפועל תל אביב מול שני החלוצים של סכנין, וגם גוטלי וגם טראורי, מתקשים להתמודד איתם מבחינה פיזית. הפועל תל אביב מסדרת את ההגנה שלה. אוקיי, איבט. הוא יפה מאוד, עוזר קיאל לקאבה. קונטה עכשיו בצד ימין, מדלג לו שם כמו איילה שלוחה.
פביאן כעת. בירם קיאל. שוב ההולנדי. לגנטוס. ליידנר נוגח. שוב, איימנר, תוך כדי שכיבה על הקרקע, מצליח לשלוח את הכדור שלו, אבל ההתקפה הזו נעצרת מוקדם. בוא נראה את ההתקפה הזו, שביו מחכה למסירה ולא מקבל אותה. ליידנר שם כדי להרחיק, לא מספיק טוב עכשיו ביו. שטקוס יוצא כדי להרחיק את הכדור הזה, כדור די מסוכן, חוזר לבירם קיאל. וזה היה גנטוס. והכדור של הפועל תל אביב, 13 דקות במשחק, עדיין 0-0. הנגיחה הזו היא מטווח רחוק וקשתי, אבל שטקוס לא לוקח שום הימור ומרחיק ככה. בן ארוש. לפוליץ'. גנטוס. לראות את פריסת השחקנים של סכנין, יש את הרביעייה האחורית ואז מרחבים מאוד מאוד גדולים עד לשלישייה הקדמית שלה, מרחבים ששחקני הקישור שלה, גם קיאל, גם קאבה וגם גנאים, מנצלים כדי לשלוט בקצב המשחק. עוד התקפה יפה מהאגף, מתחילה אצל סכנין. אולי שרייבר לא רואה כאן עבירה, גם השופט בקו לא רואה עבירה. תואמה רואה שסכנין תוקפת בעיקר דרך הצד הימני שלה עם פביאן, מחליף צדדים בין רוסה לבין גניס. רוסה קצת הרבה יותר מנוסה, אבל קצת יותר מחויב מבחינה הגנתית, ולכן הוא עובר לשחק בקו שמאל. קובי רפואה רואה את הקבוצה שלו עם פתיחת מחצית ראשונה לא טובה, אבל איכשהו המשחק כדרכם של משחקים הולך ומתאזן לאט לאט. לביו יש גוף גוף, זוכה בכדור החוץ. נדמה שכמעט בכל המאבקים הפיזיים סכנין זוכה, אם זה בהגנה ואם זה בעיקר בהתקפה. ראינו את השחקנים של הפועל תל אביב מבצעים כמה עבירות. פה יש טעות עכשיו, הזדמנות כעת נגמרה. אדון נשלח לקונטה עכשיו באחד על אחד מול טראורי. לוקח את טראורי בהכשלה, והשאלה איפה היה המכשיל? זו השאלה. שוב קרוב מאוד לרחבת העונשין. בואו נראה איפה נמצא השחקן המכשיל. הרגל שלו בפנים. בפנים, הרגל בפנים. שלו עבר בפנים. יכול... תלכו בבקשה לחוקה ותבדקו. מה את אומרת, אושרת? שופטי המסך צריכים להתערב בהחלטה הזאת. מן הסתם אנחנו רואים את הרגל המכשילה, היא נמצאת מחוץ לרחבה, מחוץ לקו, כן, אבל השחקן עצמו עומד. כן, אבל הרגל השנייה נמצאת בתוך הרחבה. לפחות שירו, מבט נוסף. טוב, אנשי עבר, שלומי בן אברהם ועידן ירקוני, כנראה לא מתקשרים לשופט. עוד כדור חופשי במקום מסוכן, ומכאן בירם קיאל יכול לסובב את זה לשער, וזה מה שהוא ינסה לעשות. הולך לשער, אבל גבוה. 0-0 בינתיים, בסיומן של 16 דקות ראשונות כאן בדוחה. ראינו מקיאל בעיטות יותר טובות. אנחנו רואים שוב אילו חוזר את הדבר הזה. תשמע, אתה יודע, אולי במבט שלישי או רביעי שאנחנו רואים, הרי השחקן עצמו נשאר בחוץ, גם... כן, אבל מה שקובע זה השחקן שמכשיל. אבל מה, האיבר שהכשיל זה רגל ימין וזה מחוץ לרחבה? מה זה משנה, הוא אומרת, נמצא בתוך הרחבה. אני מסכימה גם עם ההבחנה הזאת. מה שאומר שזה לא במאת האחוזים, ולכן כנראה שופטי המסך לא קראו או לא החליטו שהשופט שגה לגמרי. ואולי גם שגו. גם, יכול להיות. לא בפעם הראשונה עונה. פה תל אביב מנסה התקפה, הכדור חוזר לבירם קיאל, משחרר אותו מהר וטוב.
זה כדור שיהיה קשה להשיג. שוב הפועל תל אביב, ביטון עם הכדור. רוזה יוצא לקרן. ניסיון של הפועל תל אביב, זה גלגול מצידו של פרלי רוסה. אם יש שחקן כרגיל פשחה ככה אוהב להתקשר לפעמים תוך כדי משחקים ולהעיר את אוזננו, מה שלפני כמה שנים התקנון שונה ובעצם איכן שנעשתה העבירה זה מה שקובע ולא אם השחקן היה בפנים, אז אם זה ככה צודק השופט, תודה. ושופטי המסך שלו יתערבו. כן. העבירה הייתה בהחלט מחוץ לרחבה. ליידנר שולח את הכדור שלו קדימה. גנטוס מגיע ראשון. אחרי הפתיחה די סוערת של סכנין, איכשהו קצת נרגעו. אותו שואל למרואן קאבה לא טוב ופוליץ' מחזיר. עדיין אין איום על אף אחד משני השערים, חוץ מכדור אחד ששטקוס קפץ אליו, אבל לא באמת איים עליו. בדקות האחרונות הפועל תל אביב מתחילה ללחוץ קצת יותר את ההגנה של סכנין, לא מאפשרת לה להניע את הכדור בחופשיות, וכשההגנה לא מניעה את הכדור בחופשיות אז גם הקישור המוכשר והטוב של סכנין לא מקבל את הכדור כדי להוציא אותו קדימה. מקבל עכשיו המגן השמאלי ליידנר, עושה את הפריצה לצד שמאל כדי לקבל את הכדור החוזר, מקבל אותו עכשיו הכדור של ליידנר, שולח אותו יפה אבל זה גבוה מדי בשביל גניס. ורוסה נתפס, וזו עבירה כמובן, וכדור חופשי. סכנין תנסה להניע קצת את הכדור, כי בדקות האחרונות זה לא בדיוק הולך לה. בדרך כלל במצבים כאלה אחד משחקני הקישור של האוגן נעים או קיאל יורדים ממש לקו של הבלמים, אבל הנה החטיפה עכשיו וזה יכול להתפתח למשהו מסוכן. פרלי רוסה מכדרר, לא רואה שיש לו שחקן מאחורי הגב. פביאן כעת, סיבוב יפה של מלמד, ביו מחכה למסירה, זה לא מגיע אליו וגוטליב מרחיק. הפועל תל אביב עכשיו, פוליץ' נשאר לכדור הזה, גניס כעת, כדור עומק יפה מאוד שלו, כבר שסכנין מסתדרת עם זה ותנסה לצאת להתקפה. עוד עבירה הפעם של אייזן וכרטיס צהוב. החצי דקה האחרונה הראתה לנו בדיוק את המומנטומים במשחק, הפועל תל אביב בהתקפה נהדרת אבל לא מצליחה אפילו להגיע לאיום על השער, מצד שני סכנין יוצאת מהר קדימה וכל אחד משחקני הקישור שלה שמקבלים את הכדור יכולים לעבור בכדרור שחקן של הפועל, הפעם אייזן מבצע את העבירה כדי למנוע מצב מסוכן. בן ארוש שולח את הכדור שלו,
פביאן כעת. נותן גוף, מאבד את הכדור הזה לרוסה. איינבינדר כעת. כדור חזק, אי אפשר להגיע לזה. איינבינדר לא היה פעיל כל כך עד עכשיו. בכלל, שחקני הקישור של הפועל תל אביב לא רואים הרבה את הכדור, וברגע שהם נוגעים בכדור, מנסים להעביר אותו בנגיעה 2, מהר, קדימה, במקום לנסות לפתח איזה משחק מסירות. דיברנו על כך שהם חיכו הרבה ששלומי אזולאי הקשר יחזור להרכב, והם ב-22 הדקות הראשונות לא משתמשים בו בכלל. יש מה אנשים שלא קר להם, כן. האמת. אייזן נוגח. שלומי אזולאי החלוץ לשלומי אזולאי הקשר, והכדור הזה בחוץ. מחפשים את קונטה, הוא האיש. מבית הכדור לחוץ, יישאר של סכנין. בנרוש שולח את שחקניו רחוק פנימה. יש לו הוצאות חוץ ארוכות מאוד. מאחור ממתין איהאב גנאים. הכדור הולך עמוק פנימה. שלומי אזולאי מגיע. והוא קונטה. ונאוש עם הכדור הזה. שוב קונטה. שחקן דקיק, אבל עם תנועה נהדרת. הוא שולט בקצב המשחק עד עכשיו, עושה כמעט כל מה שהוא רוצה על הקו השמאלי. גנאים לבן ארוש. עכשיו פוליץ'. בן ארוש. כדור קשה. לאו לייטנר. מסירה לא טובה של המגן השמאלי. הייתה כאן שריקה. הכדור של הפועל. תל אביב. איינבינדר משאיר את הכדור הזה לגוטליב כדי לבעוט. שלומי אזולאי עושה את הסיבוב שלו, והשופט ראה, כמו שאתם ראיתם, את העבירה, וזה כדור חופשי ראשון להפועל תל אביב בטווח מסוכן. אזולאי עם סיבוב טוב, הכדור קצת בורח לו רחוק מהרגל, לכן גנטוס חושב שהוא יכול להגיע לכדור, אבל בסופו של דבר מבצע עבירה. בואו נראה מה הפועל תל אביב עושה עם זה. זה כדור יותר טוב למגן אלז, שחקן עם רגל ימין נקודה הזו, אם הולכים על ביתה ישירה. כן, אבל צריכה גם להיות ביתה חזקה מאוד, הטווח קצת רחוק לביתות הקלאסיות של שלומי אזולאי. אנחנו רואים את גד עמוס עם השמש מול העיניים שלו, יכול להיות גם פקטור בביתה הזו. בואו נראה אם שלומי אזולאי מנצל את זה. גם פארי רוסה שם, הוא בועט בשמאל. פועל תל אביב מסדר את חומה של שלושה שחקנים. כמו שלומי אזולאי. כולם עוברים, כולם עוברים, והמסירה יוצאת לדרך, תרגיל יפה. שוב רוסה, מצליח להעביר את הכדור שלו, ליידנר. פעם יציאה של עמוס, וההתקפה מסתיימת אצל קונטה, והכדור שוב של רוסה. מעביר את זה טוב. אולי סכנין תצליח לצאת כאן להתקפה מתפרצת, אם תעשה את זה מספיק מהר. בואו נראה. זהו גנטוס עם הכדור.
לחוץ. סגירה יפה של בן ביטון בסוף המהלך הזה. וצריך לומר, הוא מאוד מתקשה מול קונטה, אבל כל שחקן אחר שבא מולו בינתיים במחצית הראשונה הוא מצליח לעצור. חסר לנו ההצטרפות שלו קדימה, ההצטרפות להתקפה. בן הוא שולח את קונטה קדימה. ביטון מגיע אליו, גם דוחף אותו עוד עבירה. זו מספר 3 של ביטון. והפעם השופט אומר, עד כאן, צהוב. אז אמרנו, כל שחקן חוץ מקונטה, אנחנו רואים אותו קצת לא מוכן להוצאת החוץ הארוכה הזאת של בן ארוש, וכמובן תופס את קונטה ומוריד אותו לרצפה. הדור חופשי, לבני סכנין. דקה 28 מסתיימת. מגיע לבעוט את הכדור הזה, פביאן, המגן הימני. זה יהיה ברגל ימין, הכדור הזה יסתובב פנימה, בואו נראה אם הוא מוצא ראש על בגדים אדומים. גם פוליץ' פה, גם ביו כמובן. פביאן, על הדשא. ושזה עשה את כל הדרך מעמדת המגן הימני. אני בעד שיתנו לקונטה לקחת גם את כל הכדורים החופשיים. הוא פשוט עושה מה שהוא רוצה על קר הדשא, כל מסירה שלו מצליחה, בטח כל אחד על אחד. ובינתיים הוא גם מצליח להוציא מכל שחקני הגנה של הפועל תל אביב כרטיס צהוב. בינתיים הכדור הזה להתקפת מעבר יפה. בוא נראה מה רוסה עושה עם זה. הנה ההזדמנות, והכדור נעצר יפה מאוד אצל עמוס. איינבינדר מגיע ראשון לכדור החוזר הזה. ליידנר. עכשיו הפועל תל אביב עושה מה שסכנין עשתה ברבע שעה הראשונה. לוחצים גבוה, כל איבוד כדור, יש 2-3 שחקנים ליד הכדור כדי להחזיר אותו. הנה גניס הולך הביתה. ומחתי. בואו נראה את השוער גד עמוס בעבודה. רוסה על הקו השמאלי טוב מאוד, מעביר את הרוחב וגנטוס לא מצליח להרחיק. אייזן מנסה לבעוט, בוא נגיד יותר מדויק מאשר חזק, אבל זה גם לא מדויק וגם לא מספיק חזק כדי להכניע את גד עמוס. אני מזכיר לכם שגד עמוס משחק כשהשמש בעיניו. דווקא לפני המשחק, רבע שעה לפני המשחק, היה פה מעונן כזה אווירה של כדורגל אנגלי. אפורי ביותר, כן. כן. עכשיו חלק גדול מהמגרש מוצל, חלק מואר. עבודה קשה לאנשי הניידת שלנו. אייזן בינתיים עם הכדור הזה. גניס, כדור טוב שלו שלומי אזולאי, עוצר את זה. השופט שורק לבעיטה חופשית, 16 וחצי, 17 מטר מן השער. הזדמנות גדולה להפועל תל אביב עכשיו. כן, התקפה טובה. הפועל תל אביב בדקה האחרונה בעטה לשער יותר מאשר ב-28 הדקות הראשונות. אייזן אחראי לאחת מהביתות האלו וגם ההצטרפות שלו להתקפה הזו. כאן האם ככה דוחף. מכשיל אותו מאחור. אז אולי בעצירת הכדור שלו הראשונה עם הכתף כנראה. זה מעולמות הפוצ'יבולי. מצד אחד זה מסוכן. מצד שני זה קצת קרוב כדי להוריד את הכדור מעבר לחומה. זה צריך טכניקה משופרת כדי לעשות את זה. או לבעוט לצד של השוער, לא של החומה, כי בטווחים כאלה השוער לפעמים מנסה לזוז לפני הביתה, לגנוב מה שנקרא לכיוון החומה. בואו שלומי אזולאי לוקח 3 צעדים לאחור. חומה רחבה מאוד שמעמידה סכנין. אנחנו בדקה 32 של המשחק. האם זה השער הפותח במשחק היום? הכל מוכן לביתה של שלומי אזולאי. בועט חלש ולחומה, הוא יודע יותר טוב מזה. הקונטה הזה חוטף, חבל על הזמן. זה כדור חופשי לבני סכנין, שאני יצא פה ממצב לא נוח. ואתם בוחרים את השחקן המנצח של המחזור, עשו את זה ותזכו בפרסים.
התגעגענו לקהל. DVD, share the moment. לקיצ'נט, מותג איכותי למטבח מקצועי. אוהב איכות? אוהב ציון! איך השיער טס כשנהנים, אה? השתלת שיער בטורקיה. עכשיו, ב-8,888 שקלים. המשחק התחדש בכדור חוץ, השופט לא שורה כאן לעבירה. יהיה כדור של סכנין. הנה בבקשה, זה המקום הכי טוב באצטדיון. זה קפה טורקי קטן וזה מקלאווה ואנחנו מסודרים. סקאוט של קבוצה מאירופה כנראה. עדיין טיפול ברגל של קונטה. השחקן הזה בא מגיניה. והמשחק המרכזי של היום, הפועל באר שבע מול מכבי נתניה, הערב ב-7:20 אנחנו מתחילים. כדור חוזר לגוטליב. ליידנר. אוהב את התנועה הזו משמאל לימין. לאזולאי. אולי מנסה לעשות דאבל בדרך לרחבה. אמרנו, לוחצים ישר אחרי איבוד הכדור, זה גם מה שהוא עשה, אבל לא הצליח להגיע למצב. וזו הביתה שלו, חלשה, לא מספיק מדויקת, לא מספיק חזקה. זה לא מקרי שהפועל תל אביב עדיין לא כבשה מביתה חופשית ישירה עונה. הרבה זמן לא ראינו את סכנין בהתקפה, אולי עכשיו נראה. כנראה שלא אין כדור כזה. של בן ארוש, אבל זה עבר את הקו, יהיה של הפועל תל אביב. אבל איזה שחקן זה בירם קיאל? אתה רואה אותו בא לקבל את הכדורים מההגנה, מניע אותם קדימה. כדור שנראה אבוד, הוא רודף אחריו. אולי באיזה סנטימטר הכדור יצא שם, אבל הוא ראוי לכל הערכה. 10 שנים בחול לבירם קיאל, בסלטיק, ברייטון, צ'רלטון. זה בן ביטון. אולי מצליח להגיע לכדור של עצמו. שולח מפה נגדל, זה יכול להיות דבר מעניין. רוסה מעביר לצד שני, וזה כדור של השוער. בלי קושי. אדמוס, זה בן 33, עונה ראשונה, הוא בא ממכבי אחי נצרת. פה ככל הנראה גם היה נבדל של רוסה. קטן, כן. כן, ראינו את הכוון מרים את הדגל בסוף המהלך, אבל ברגע שיש רק שחקן אחד בתוך הרחבה, רק אייבינדר בתוך הרחבה, גד עמוס יכול לצאת לכדור. גם הפעם נבדל, הפעם של שלומי אזולאי. 10 דקות להפסקה. עדיין אין איום רציני מאוד על השאר, באחד משני הצדדים. זהו בירם קיאל. יקבל קאבה. כדור בשביל ביו, ביו עושה את הסיבוב יפה מאוד, אבל יש לו עסק עם מגן שמאלי מתוחכם ונחמד. וליידנר פתח את המשחק קצת מאוסס, ראינו אותו לא זוכה כמעט באף כדור. עכשיו הוא יוצא קדימה. עשה שינוי נהדר תוך כדי המחצית הראשונה. עכשיו הוא סומך על המהירות שלו, אבל נעצר על ידי מרואן קאבה. הוא חוזר שוב לאייזן. ביטון עכשיו. כדור חזק מדי. גם הכדור חזק מדי, וזה גם לא השחקן שיקבל את הכדור לשטח. שלומי אזולאי אוהב לקבל את הכדור לרגל, לנהל את ההתקפות כשהכדור צמוד אליו לרגל. בן ביטון עם רעיון טוב, אבל ביצוע פחות, הרבה פחות טוב. עכשיו השמש מתכסה על ידי העננים. תראו כמה יפה לראות את התמונה כשאין פה צל ואור. המשטח נראה מצוין. איזה נוגע. ביו. חוזר אל קיאל. 2 מטר משם נמצא שופט כדי לשרוק לעבירה על ביו. הכדור עכשיו של פביאן.
ישיע אותו לפוליץ'. הופך להתקפת נגד עם רוסה. רוסה לא מציע להשתלם. אייזן עם הכדור כעת. אחת הסיבות לשיפור של הפועל תל אביב תוך כדי המחצית זה התפקוד של אייזן, ירד קצת יותר לאחור, גם עכשיו בהנעת הכדור אנחנו רואים אותו ממש בקו של ההגנה, אבל בעיקר שהפועל תל אביב מגנה הוא מצטרף לבלמים, גם עוזר בכדורי הגובה, אבל בעיקר לקחת את הכדורים השניים שנופלים, משם הפועל תל אביב יוצאת להתקפות שלה. וזה מתחיל אצל אייבינדר כעת. מצד שני, אתה פה נגידיית יד, והכדור יהיה של הפועל תל אביב. עוד כדור חופשי להפועל תל אביב, ורחוק מהשאר, ושלומי אזולאי כבר מקפיץ את הכדור הזה לבן ביטון. בן ביטון הולך על בעיטה לשער, מתי בפעם האחרונה כבשת מפה? אני אגיד לך, בן ביטון בדרך כלל שהוא מצטרף להתקפה הוא עושה את זה מהקו, הוא לא נכנס לאמצע, בטח לא בועט לשער שלא מזווית אלכסונית נגיד את זה כך, אבל אנחנו רואים בכל פעם שהכדור הולך לקו ימין, לרוסה שעבר לשם אחרי רבע שעה וחזר אגב וחזר, הוא מתקשה לעשות מזה התקפה, להביא את הכדור לאמצע, להעביר קרוס כמו שצריך. הרבה מאוד איגוד הכדור שלא אופיינים לשחקן הזה. הנה היציע של סכנין, הרבה בנות כאן וזה יפה. קיאל נוגע, גוטליב מרחיק. עבירה היא של שלומי אזולאי הקשר. עד גניים. הולכים ומתקרבים לסיום המחצית הראשונה, יש עוד 5 דקות בערך. יאב גניים עם הכדור החופשי הזה. כדור יפה. נעשה קונטה להגיע לכדור, מגיע בן ארוש כעת. הכדור בחוץ. רפואה מגיע לך אחרי תקופה קצרה כפרשן כאן אצלנו, היה מאוד נחמד ומאוד נעים, אבל הוא רוצה להאמין. הכדור יהיה של סכנין בחוץ. רוסה כעת, הולך על בעיטה לשער. פרלי רוסה, בן ה-28. עונה ראשונה מהפועל לבאר שבע. יש לו 4, כאן יכול להיות ה-50, הכדור הזה למסגרת. כן, רוסה שני בליגה באיומים מחוץ לרחבה. הוא בדרך כלל בועט הרבה ובועט יותר מדויק מהאיום הזה. אנחנו רואים פתיחת המחצית שלו, המחצית הראשונה שלו מבולגנת. איבד הרבה כדורים, גם לא מצליח לנצל את המומנטום הזה שהפועל תל אביב מגיע בהתקפות, שהכדור מגיע אליו, לא מצליח לתרגם את זה למצבים מסוכנים. רוסה אל הכדור. היה פה ספק עבירה. רוסה שולח את זה חלש ופוליץ' לוקח בקלות. פוליץ' נראה כמו אבא של השחקנים פה. רכש מצוין של סכנין, בלם שהוא גם חזק וגם הולך לכל הכדורים ראשון, אבל גם יודע להניע את הכדור מצוין. הכדור מגיע עכשיו לגיא מלמד. מצטרף מרואן קאבה מאחור. ליידנר לוקח לו את הכדור הזה. אלה זה חוצפן. יש
שולט הכדור לשטח מת, אולי מת מדי. בחוץ. יושב ראש לצידו איתמר צ'יזיק, היום מנהל סמי אופר. קוטה זוכה בכדור עכשיו ויוצא לדרך. בירם קיאל פותח שמאלה. הכדור הזה אליו, זה מצב מסוכן. הנה רוחב ושאר! 1-0 סכנין. התקפת מעבר נהדרת. משחק נהדר של קונטה יחד עם בירם קיאל וכדור הרוחב של בירם קיאל כזה מצוין. יופי של התקפת מעבר, אנחנו רואים פעם אחר פעם קונטה, לא משנה מי מגיע מולו באגף, הוא מצליח לעבור אותו. הפעם מי שישלים את התמונה זה הבחור בתמונה, בירם קיאל. תראה את התנועה של בירם קיאל, ממרכז הקישור הוא פותח לקו, לוקח איתו את אחד הבלמים הצידה, והכדור הזה בין ההגנה לשוער, ביו משלים את התנועה, את השלישייה, את הטריו ההתקפי הזה. הוא אוהב להיכנס לתוך החווה, הוא אוהב לשחק כחלוץ שני, ופה עם הגלישה הזאת הוא מעלה את סכנין ל-1-0. בן ביטון לא קורא טוב את מעוף הכדור, ולכן הוא משאיר את קונטה כל כך לבד. ותראה איך שגוטליב מאבד את ביו שמתגנב לו מאחורי הגב, ותוקע את הכדור הזה פנימה. שער מספר 2 לביו השנה, וסכנין מובילה כאן 1-0. עד סיום המחצית הראשונה. והיה נדמה שסכנין קצת נחה אחרי רבע שעה הקדחתנית שלה, שהיא לחצה את הפועל והגיעה למצבים. בעצם אין לה ניסיון הפקעה מאז הדקה ה-17, אבל צריך התקפה מתפרצת אחת כדי לעלות ליתרון במשחק הזה. גוטליב מלקט את הכדור הזה, נותן אותו לאיינבינדר, מקפיץ לבן ביטון, די מרווח פה עכשיו. ביטון הולך הרחק, הרחק לצד שמאל. וזאת תהיה קרן. פייט ביו, בן ה-23, בא מאשדוד השנה. שחקן אוגנדי. הנה כדור הקרן של הפועל תל אביב. שוב, מי ראשון אל הכדור? ומה שמדהים שהפועל תל אביב לא לומדת, כי פעם אחר פעם שהיא הולכת במצבים נייחים ומעלה את הבלמים של הקדימה, קונטה נשאר לבד להתקפות המתפרצות, ואז הסיכוי היחיד לעצור אותו זה בעבירה, וראינו גם כמה כרטיסים צהובים הוא שחט משחקני הפועל תל אביב. דקה אחת של תוספת זמן כבר בעיצומה. הכדור יהיה של סכנין להתקפה האחרונה של המחצית הזו. בירם קיאל עם 5 שערים ו3 בישולים העונה, הוא מעורב ישירות ב-36% מהשערים של סכנין. הוא השחקן המרכזי של הקבוצה. ממש, זכר שהוא הגיע בעונה שעברה, דיברנו על כך, למה הוא בחר בסכנין, איך הוא בחר מסכנין. קודם כל הוא עושה עבודה מצוינת, הוא פשוט לוקח אותה למעלה. גיא מלמד לא יספיק להשלים את ההתקפה הזו, שריקה לסיום המחצית הראשונה. זה כובש השער לזכות סכנין, שער שנבנה בצורה יוצאת מן הכלל בהתקפה של כדורגל כמו שצריך, בין קונטה לבין בירם קיאל, סיום נהדר של ביו כדי לתת לנו 1-0 אחרי 45 הדקות הראשונות. הגיעה הראשונה של הזוגי, מסירה ראשונה ופוליצ'ן לשלוח את הכדור הזה קדימה לעבר קונטה. פועל תל אביב להתקפה עכשיו, ועבירה לזכות גנאי.
שהדליקו כאן את התאורה. קובי רפואה בפיגור של שער. לא מתאים לו הפסד שני ברציפות. אני גם חושב איך אפשר לעצור את, את השחקן הלועד של סכנין, את קונטה. אתה יודע, נתון אחד בולט מהמחצית הראשונה, קונטה עם 8 דריבלים מוצלחים מתוך 9. כל שער השחקנים ביחד 13. איזה כדור יפה נתן מלמד. זה בחוץ, לזכות הפועל תל אביב. רוסה מחזיר את זה לליידנר, ליידנר משתחרר. נעשה לברוח מעודה. עדיין ליידנר. עדיין ליידנר. נתן לכדור עכשיו לאזולאי. אזולאי מסירה טובה. גניס מנסה בעיטה וכדור בחוץ. וזוכה בו. מלמד שמנסה להגיע לכדור, יש כאן עבירה. סגירה נהדרת של ליידנר, סגירה אלכסונית מאחורי הבלם שלו. ראינו אותו תוך דקה, מוביל את ההתקפה של הפועל תל אביב. ועכשיו הוא חוזר וסוגר ומלמד ככה. הילד הזה, תסתכלו עליו טוב, כי אתם רואים כאן את המגן השמאלי הבא של נבחרת ישראל, לדעתי. לגמרי, וכבר שמענו שמועות שהוא מבוקש בכמה קבוצות באירופה, והעניין הוא רק תג המחיר של הפועל תל אביב תציג עליו. בינתיים איינבינדר עם הכדור. לאייזן. ליידנר. רוסה כעת, באחד על אחד. כדור שהוא לא טוב, אבל חוזר אליו. הנה הזדמנות עכשיו להפועל תל אביב. ליידנר מנסה לשלוח כדור על הדשא. זה מסוג הדברים שליידנר רוצה להשתפר בהם, כדורי הרוחב והרמות לרחבה, קבלת ההחלטות גם מתי להרים בנגיעה, מתי להתקדם עוד קצת, וזה חלק משכר הלימוד של שחקן צעיר. קדם הסשון נהנה מהעובדה שאין לו כבר את השמש בעיניים. חיים בינדר מוריד את הכדור. אז אולי מפסיד אותו, אבל יש כאן עבירה עליו. לא המקום של העבירה, השופט מבקש להתחיל מההתחלה. אז אולי מאחורי הכדור עם אייזן. טוב שלומי אז אולי. משחרר את הכדור יפה לאחור. בן ארוש עם הכדור קדימה למלמד, לא מצליח. שוב הפועל תל אביב להתקפה עם איינבינדר. איזה יופי של כדור, גניס עכשיו. גניס הולך על בעיטה לשער. כל איבוד כדור הופך להתקפת מעבר. אבל הפועל תל אביב מצליחה ללקט את הכדור ולצאת שוב להתקפה. רוסה. אז אולי קצת מאחר. כדור יישאר של הפועל תל אביב מבחוץ. סכנין מובילה כאן 1-0. אנחנו עוד מעט 5 דקות במחצית השנייה. כדור לעבר מלמד, מגיע לאייזן. מאוד פעיל היום במשחק שי אייזן. התחיל את המשחק ביחד עם איינבינדר בקו הקישור. אחרי רבע שעה ראשונה שבה סכנין שלטה במשחק, ירד קצת לאחור. בפניו משחקים שלומי אזולאי הקשר ואיינבינדר, כך הוא בא לידי ביטוי גם בצד ההגנתי, גם בצד ההתקפי. מחלק את הכדורים שמאלה וימינה. עכשיו זהו גוטליב.
זה למלמד, מנסה שוב לעבור ולא מצליח לעבור את אייזן, מקבל לייטנר את הכדור. אמור לקבל את המסגרה החוזרת, זהו רוסה כעת. רוסה מנסה ללהטט שם, וגם האוויר כדור לא רע בכלל, אבל זה בורח לחוץ. פה תל אביב עם פתיחת המחצית השנייה נראית הרבה יותר טוב מאשר היינו קודם, ועכשיו יש לנו עוד חילוף, אנחנו נדבר על זה עוד שנייה. בינתיים אתם בוחרים את השחקן המנצח במשחק הזה, במחזור הזה, יכנסו לאפליקציה ותוכלו לזכות בפרסים. אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? ארצ'ו לשחם פנסיה. אוקי פרימיום, חרוט פרימיום, ביג פרימיום, סדרת ביג פרימיום, עכשיו מקדונלדס. סדרת מזגני אלקטרה אקסקלוסיב אר, מרגישים את מלון היוקרה אצלכם בבית. בינתיים יואב תומר עולה לשחק עם המספר 28 במקום גניס. גניס הצעירים, הופעה פושרת למדי, לא הצליח לבוא לידי ביטוי, לא נגד עומרי בן ארוש בקו אחד ולא נגד פביאן בקו השני. יואב תומר נכנס לעמדת החלוץ המרכזי, ושלומי אזולאי החלוץ הופך להיות הקשר הימני. מה שלא משתנה זה עיבודי הכדור של רוסה. עכשיו הכדור נשאר אצל הפועל בהוצאת חוץ, אבל לא מצליח להחזיק את הכדור קרוב לרגל, לא מצליח להיים על השאר. הופעה הרבה פחות טובה ממה שהתרגלנו לראות ממנו. התקפה תתחיל אצל טראורה. מזוגי בצד ימין. הוא נעצר אצל אזולאי, נותן אותו לאייזן. אייזן מנסה להכניס פנימה, מסירות לא מדויקות. מקבל את הכדור הזה, גיא מלמד. זהו מרואן קאבה כעת. עוד עם כדור ארוך וקצת שקוף מדי. שי אייזן עם הכדור להפועל תל אביב. נותן ללייטנר. שוב אייזן. עכשיו אייטנר. טראורה מצטרף לצד ימין. כדור סתמי שלו. כשהצגנו את הרכב של הפועל תל אביב, אמרנו שטראורה הוא בעצם ברירת המחדל של רפואה ותואמה היום. כשגם קולו לא קשיר וגם הבלם הצעיר ישראלוב לא קשיר במאת האחוזים, ולכן קולו פותח במרכז ההגנה. ראינו כמה, טראורה, ראינו כמה הוא חסר ביטחון עם הכדור, כמה קשה להפועל תל אביב להניע את הכדור איתו. אתם נחמדים שאתם קוראים לו קולו, כי הוא כותב את זה עם יור, פשוט מילה לא נעימה בספרדית, אז אנחנו מתקנים. נקרא לו קולו. הכדור של בירם קיאל כעת, כאשר בן ארוש עושה לו את העקיפה שמאלה. קיאל מעדיף אחורה לגניים. פוליץ' כעת, לגנטוס. עוד המחלץ הכדור עם הרמת רגל גבוהה. מדי. דניים בינדר נותן את הכדור שלו עכשיו לשלומי אזולאי. לייטנר כבר פותח שמאלה, הכדור הזה אמור להגיע אליו וגם מגיע. טראורה. עכשיו גוטליב. רוסה במשחק מאוד חלש היום. אני לא אתפלא אם הוא יהיה המוחלף הבא בשורות הפועל. בדרך כלל הוא נקודות האור של הקבוצה שעובדת קשה בהגנה, והוא מוציא לפועל עיקרי בהתקפה. הוא מאוד מוחזם מעצמו, לא הולך לו הדברים אפילו הפשוטים, הצירות הכדור, המסירות הפשוטות. טוען לעבירה עליו כאן ומתעצבן. השאלה מתעצבן על ההחלטה של השופט או על המשחק שלו היום. גוטליב נותן גוף, אבל הכדור מגיע לקאבה, וקאבה פוגש את השופט ריינשנייבר שצריך לעצור, וזה מה שהוא עושה. הכדור יש לסכנין. מקבל
מקבל גנטוס לפוליץ'. החבר'ה מסתדרים ביציע, כמו שאתם רואים. אתה מסמן שהכדור אליו, אבל הכדור נעצר אצל עודה. נותר עכשיו לקאבה, שוב עודה עם הכדור במצב טוב, בועט את זה החוצה. זה טובה להודה. כן, סוף המהלך, הביתה שלו נכנס עם רגל שמאל פנימה. קצת צריך למהר עם הביתה כי סוגרים אותו מאחור, אבל התחיל מחילוץ הכדור שלו, מסירה לו טובה של גוטליב. משהו מאוד התערר בביטחון של ההגנה של הפועל בהגנת הכדור. נגיעה יפה לכדור, מטילו של יואב תומר, זו הנגיעה הראשונה שלו. הבא כעת, הוא לא טוב, פוליץ' ינקה את זה. המחור הזה הוא קוסם עם הכדור. הגנאים. בן ארוש מחזיר את הכדור. טוב, יאב גנאים. טובה! וכמעט, כמעט, עודה מגיע לחיבוש. וכל המהלך הזה רשום על בן ארוש. הוא מסר את המסירה הראשונה לגנאים והשלים את התנועה בהתקפה. כמובן שהריפלי שמוכיח לנו שעודה היה בנבדל, ואכן הקו הנראים בסופו של דבר את הדגל. סכנין מובילה כאן 1-0 למי שמצטרף אלינו כעת משער של ביו שבינתיים אוהב לו הגב. לא נצא אצל פוליץ' שהמיקום שלו תמיד טוב. והמסירה הזו לעוד המסירה מצוינת. עכשיו זה לרגל ימין שלו. מעדיף את שמאל! וואו איזו הזדמנות, איזו הזדמנות לגיא מלמד. הוא מפספס ממש בסנטימטר את המפגש שלו עם הכדור ולכן... אנחנו נראה, קודם כל את הפריצה של עודה, מהיר, חזק, ליינר טוען פה שנעשתה עליו עבירה, גם הכדור שהוא מכין למלמד, שהוא מפספס אותו. ממש, בסנטימטר מפספס, אפילו לא מצליח להגיע לביתה לשער. אבל ראינו, ההתקפות המתפרצות של סכנין, כל פעם תופסות ההגנה של הפועל לא מוכנה. סכנין רוצה לעשות עוד חילוף. ושוקרני, רועי שוקרני בין ה-31 שבא מנוף הגליל. יורד פביאן. כן, שלט יחליף את פביאן בעמדת המגן הימני, שחקן מוכשר מאוד שגם הוא ניחן ביכולות התקפיות, הוא במקור קשר. הוא יחליף את פביאן. הפועל תל אביב רוצה להכניס את ורד ואת אליאס. אני אחליף כמובן את גנאים במרכז הקישור. יורד שלומי אזולאי, עולה אליאס. ורד יחליף את שלומי אזולאי בקישור הקדמי, ואליאס יחליף את שי אייזן בקישור האחורי. רוסה עובר לצד ימין. את מי לקח ורד? ורד החליף את שלומי אזולאי הקשר, ואנחנו רואים עכשיו שאיינבינדר ואליאס ישחקו באותו קו, וורד ישחק מעליהם. ממש קשר התקפי פליימקר. עדיין סכנין שולחת עוד כדור לעבר גיא מלמד ונעצר אצל טראורה יחד עם עזרה של גוטליב. עוד כדור עבירה.
קיאל עשה פה את העבירה לרוסה, ככה השופט שרק בסוף השלווה. אנחנו רואים אבל את הברך של קיאל ככה קצת זזה במהלך הזה, כנראה זה משהו כואב עכשיו. ואתם בוחרים את השחקן המנצח של המחזור, יכנסו לאפליקציית ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים. כשאתם מזכירים דירה לדיירים שאתם לא מכירים, אתם מאמרים. לבדיקת רקע חינם, ייכנסו לוויצ'ק. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. ריפלי ג'ינס. עכשיו בחנויות ובאתר. אחיל ניסנוב בתמונה. והמנכ"לית אודליה פרידמן. גם קיאל מקבל צהוב כי הוא רצה לחזור למגרש, וברגע שהוא קיבל טיפול חייב לצאת החוצה. תל אביב מאוד לא מדויקת במסירות שלה. עוד המעביר כדור לא מדויק, פועל תל אביב מנסה לצאת להתקפה מהירה, אבל פרלי רוסה לא יוצא מספיק טוב, והכדור מגיע עכשיו לבירם קיאל. יותר מדי קונטי עכשיו. זה עבירה של קאבה לאליאס בסופו של דבר. אליאס נכנס בעיקר בגלל הדברים האלה. ראינו שהפועל תל אביב מסוגלת לעבור את קו הלחץ רק במסירות, ברגע שהיא לא מדייקת במסירה, כמו שציינת מקודם, גם חוטפים לו את הכדור ויוצאים להתקפות נגד. אני בדרך פותח את זה הרחק, הרחק ימינה יפה מאוד. זו התקפה טובה, וזה צריך להיגמר בגול, אבל זה לא נגמר בגול. ישי אליאס. בכל המחצית הראשונה לא ראינו את בן ביטון באזורים האלה. הזוג החליף אותו, נכנס קדימה, גם יודע למסור למי שמגיע מאחור, ואליאס בועט כדור טוב, אבל הוא פוגע בקאבה ולכן הולך לקרן. אליאס נכנס גם בשביל ההצטרפות לרחבה וגם בגלל יכולת הכדרור שלו, שיהיה עוד אחד הכלים לשבור את קו הלחץ. הפועל תל אביב מחפשת את השוויון, דקה 64 למשחק לקרן שלה. מוחמד טאורה עם הנגיחה האחרונה שלא מוצאת את המסגרת. שופט רייל שלבר מטרה קצת בגד עמוס, הוציא את הכדור טיפה יותר מהר. טוב, יוסי אבוקסיס מתחיל את הקדנציה החדשה שלו בביתר ירושלים מול הפועל נוף הגליל. זה קורה מחר. בוליץ' בועט את הכדור הזה. קונטה לא הצליח ללקט אותו, הכדור הזה בחוץ. בזכות סכנין. נותרו עוד 25 דקות למשחק הזה. ובן ארוש יחזיר. בורח למרכז הרחבה לכדור ארוך. בוליץ' מצטרף עכשיו הוא חסר מאחורה, אבל הוא צריך לרוץ מהר מהר, כי שלושה שחקנים של הפועל תל אביב בדרך קדימה ושום דבר לא קורה מזה.
נגד בירם קיאל מקבל את הכדור עכשיו, הולך כמור על מסירה ארוכה ולא מדויקת. זוהיין בינדר עם הכדור. טראורי נותן אותו לגוטליב. ליידנר בצד שמאל, חופשי. גוטליב הולך קדימה. ליידנר ינסה להגיע עכשיו, פוגש את עודה. ולא חוץ, מבני סכנין. שעכשיו כל כדור חוץ, כל ביתת חמש, לוקחת קצת יותר זמן לסכנין להוציא אותה. ריין שרייבר כבר מזהיר גם את הספסל וגם את השחקנים. כדור עובר להפועל תל אביב. היא האחרונה של עודה. ורד אשר הופך כיוון יפה מאוד, הולכים את הכדור הזה לאיין בינדר, איין בינדר יורה, ואיזו הצלה יפה של עמוס. ורד נכנס טוב מאוד למשחק, מעורב במהלכים, שם את הגוף גם במהלכים הגנתיים וגם עם הכדור, דרך הוא שומר עליו יפה מול בירם קיאל, אחד השחקנים החזקים בליגה. איין בינדר מגיע לביתה לא במצב הכי טוב, אבל מצליח לשחות עדיפה מגד עמוס. יפה, ביתה טובה. של שחקן אחד, הרבה שחקנים באדום מתחילים לרוץ עכשיו, אבל השחקן אחד הזה יודע למסור, והכדור מגיע לעודה, ועודה מול השאר, עודה מחטי, פוגש את העמוד, עברנו לסטנגה. איזה מצב נפלא לעלות ל-2-0 ואולי לגמור את המשחק. איזה מהירות של השחקנים של סכנין, ממצב הגנתי מגיעים 3-4 לתוך הרחבה של הפועל, אבל היחיד שצריך להיות מדויק ורגוע בסיטואציה הזו לא מצליח לעשות את זה. בינתיים שלומי אזולאי מחלץ לעצמו את הכדור הזה ושולח אותו למרכז בדיוק לידיים של צ'טקוס ושל גד עמוס כמובן. תראה, זו התקפה מתפרצת לפי הספר, ובירם קיאל מוליך את הכדור על המגן כדי לעבור אותו, שולח את הכדור לשטח. תראה, שלושה שחקנים יכולים לקחת את הכדור, עודה הוא זה שעושה את זה, אבל לא עושה את זה עד הסוף. שילמד מאלי אוחנה, עוברים את השוער, מגיעים לקו השער. ראינו שהכדור קצת קיפץ ברגע שהוא השתלט עליו, לכן אני חושבת שהוא בחר לבעוט ולא לעבור את השוער. קאבה שולח את הכדור שלו אל עומרי בן ארוש, הרחק בצד שמאל. בן ארוש עם כדור לעבר קונטה, לא מצליח להשתלט, וזהו טראורי כעת. בינתיים על הדשא נמצא מלמד, והמשחק נעצר. אם זו פגיעת ראש, לא מובן לי למה לא עצר את המשחק קודם, ואם זו לא פגיעת ראש, אין צורך לעצור את המשחק. מלמד מוטיס מוציא כרטיס צהוב כאן. יכול להיות שסלים תואמה מקבל את הצהוב הזה? והפועל שוב יוצאת להתקפה. טור לא רע בכלל. יוצא לקרן. הפועל תל אביב מביאה גם את טראורי לכדור קרן של ורד. גם יואב תומר הוא שחקן גבוה, אבל הכדור הולך על הדשא ובידיים של עמוס ולא בעיה. המשחק הזה יכול להיגמר לכל צד, האמת. כן, באמת הכמות הגבוהה של הניסיונות דווקא, אבל רק 2-2 בניסיונות למסגרת. הקבוצות לא מסתגרות, הולכות קדימה. אנחנו רואים דווקא את המצבים הטובים של הקבוצות בהתקפות המעבר. לא יכול להגיע לכדור הזה, זה יהיה כדור חוץ. האדומים. עברנו את הדקה
הדקה ה-70, מקבל עודה את הכדור הזה. ינסה להגיע לכדור החוזר וגם יגיע, יש לו את המהירות. אחד על אחד על לייטנר. לייטנר מציע לחלץ לו את זה. וגם לשחרר כדור קדימה. ושוב הפועל תל אביב יוצאת להתקפה. אליאס יורד אל הדשא בעבירה. אליאס הוא שחקן בית של הפועל תל אביב כמובן. יש להקפיד, כדור מייח, חוזר לגוטליב. עכשיו דורון ליידנר. רוסה מציע להחזיר את הכדור. דורון ליידנר. סכנין נותנת את הכדורים להפועל תל אביב, לא מצליחה לעשות את זה הרבה, בינתיים גוטליב. איינבינדר. סכנין ידעת שהיא הרבה יותר מסוכנת בהתקפות המתפרצות, כמו עכשיו. בואו נראה את גיא מלמד עכשיו. לקונטה. עשה לבן ניטון היום הרבה כאב ראש הבחור הזה. זה יתחיל מצד ימין. איזה שלטה, שאלה לשחק. יגיע כעת, בן ארוש מחלק את זה טוב שמאלה. קונטה עובר די בקלות את מה שהוא רוצה עד שהוא נתקל. נדמה לי שהוא התעייף קצת הבחור. כן, ראינו את ההבדלים בין המחצית הראשונה הנהדרת שלו למחצית השנייה, מאוד, נגיד את זה ככה, פושרת, שהוא מקבל את הכדור, הוא לא מרבה ללכת אחת על אחד. הכדור של הפועל תל אביב, וזהו אייזן. נותן אותו לגוטליב. איינבינדר לצידו ושהכדור שלו. ליינר. הוא יפה פנימה. אם הייתה פה נגיעת יד, השופט אומר שכן. בינתיים סכנין שומרת על היתרון שלה, הוא קטן אמנם. רוני, דווחי לנו. כן, אז יאזן אסר הוא זה שייכנס עכשיו על חשבונו של איברהימה קונטה, ותראו הלחץ בספסל של הפועל תל אביב, דווקא אני עוברת לשם, כי הלחץ גדול מאוד, הם עוד פנו לשופט, אמרו לו על מה ולמה, הכרטיס הצהוב לעברו של דואם, אבל זה היה צפוי, כי הלחצים פה גדולים מאוד, כל הזמן מבקשים מהשחקנים לצאת קדימה, לשחק מהר, אבל בפועל, בספסל אומרים, אנחנו פשוט לא משחקים, וזה מאוד מתסכל אותם. יאזן אסר, מספר 99. כן, והחילוף הזה מביא גם שינוי מערך בסכנין. הם שחקים עם שלושה בנמים, בן ארוש, פוליץ' וגניים. שלטה ישחק על כל קו ימין, ויאזן אסר על כל קו שמאל. זה היה רעיון יפה כאן, אבל הכדור מגיע לפוליץ' וחוץ להפועל תל אביב. הוא יישאר של הפועל תל אביב הפעם מהדשא. קבל הזוגי. גוטליב כעת. ליידנר. איינבינדר. כדור לא טוב שלו, נעצר אצל בירם קיאל.
והבחור ב-33 רץ בו נמר ושולח כדור טוב עכשיו. שוקרני מחזיר את זה והכדור חומק ליד העמוד. עוד הזדמנות של מלמד. שוב, התקפה נהדרת שמוביל אותה בירם קיאל, תראה את הכדור שלו בין איינבינר שנשאר בהגנה על הבלם, וגם שוקרני מניח את הכדור טוב למלמד. בכל פעם מלמד מגיע לביתה הזאת, כי עושה תנועה נהדרת לפני, בורח לפינה הרחוקה ואז בא מאחורי הגב של הבלם שלו לפינה הקרובה, לא מצליח לסובב מספיק את הגוף כדי שיפגוש את המסגרת. הפועל תל אביב בעוד התקפה. סכנין בדקות האחרונות הולכת לאחור, גם שינתה מערך, גם שמה יותר שחקנים בהגנה, כדי שהפועל תל אביב תפצח את המערך הזה. צריכה או פעולות אישיות על הקו, או חלוץ 9 שיבוא לקבל את הכדור כמו קיר ויוריד לשחקני הקישור. בינתיים אייזן מכניס את הכדור האלו. כמובן אליאס מכניס את הכדור הזה פנימה, וזה לא טוב. שמענו אוי של עודה, וזה מה שהוא מרגיש. אין שריקה לעבר. נתיים ליידנר עם הכדור כעת. אז דרך עם שני שחקנים עליו. שקעי נגד ליידנר, כדור של סכנין. כל כדור של סכנין ייקח את הזמן להגיע אליו, אתם יודעים. סכנין רחוקה כאן 13 דקות, בלי תוספת זמן, לניצחון על הפועל תל אביב, שני העונה. פספורט מיד בתום הפועל באר שבע נגד מכבי נתניה, אזור 10 בלילה. ראשון על הכדור הזה טראורה. האמת ששטקוס לא עמד, את יודעת, בסכנות יוצאות מן הכלל שהכריחו אותו להראות לנו את היכולת שלו. כן, הניסיונות של סכנין לא היו מסוגלים כמובן מלבד הגול. השליטה של סכנין. עכשיו מלמד יכול להגיע לכדור הזה, זו הזדמנות טובה לחלוץ. הולך לפינה הקרובה. ושוב הפינה הקרובה, כשמה שצריך לעשות מהזווית הזו בדרך כלל זה ללכת לפינה הרחוקה. כמובן זה מצב שונה מהשניים הקודמים שהוא הגיע אליו, אבל גם פה כדור ארוך מעל ההגנה, היה צריך בהחלט לכוון לפינה הרחוקה או לנסות למצוא את עודה בפינה הרחוקה. אפשר גם למסור ממצב כזה. אפשר גם. בינתיים גוטליב שולח את הכדור לדורון ליידנר. אליאס. נפיץ את הכדור בקטנה לגוטליב. עצר לרוסה כעת. גוטליב. לאט. ליידנר. רוסה משתהה ומאבד את הכדור. חוץ להפועל תל אביב, הזמן פועל לרעתה. ליידנר בכדור טוב לרוסה. שולח את ליידנר פנימה. ליידנר מרים את היד, מסמן כאילו הייתה נגיעת יד, אבל לא הייתה, והכדור הזה מגיע לטראורה. יותר כדורים צריך לקבל עידן ורד, הוא יודע מה לעשות עם הכדור שהוא אצלו. הוא מגיע לליידנר. עכשיו רוסה, מנסה להיכנס עם זה וגם מצליח להיכנס, אבל נבלם לקרן. מרגלו של רועי שוקרני. באחד אל אחד רוסה טוב היום, מצליח אולי לעבור את השחקן הראשון, הבעיה שלו מה שהוא עושה שהוא בא למסור את הכדור, ולכן אנחנו רואים הרבה פעמים שזה לא מגיע לכתובת. בואי נראה קרן של רוסה. אולי נראה ממנו משהו יותר חיובי. שוב, כדור קרן נמוך, חוזר לרוסה, יש לו עכשיו הרבה מאוד זמן, וגם את זה הוא לא מצליח להעביר. אז הוא לוקח את הכדור בעבירה. הוא אומר בנרוש במשחק שהוא כנראה
יסמן כמשחק מפתח. רוני דיברה על הקרדיט שהוא מקבל מסילבה, ששבוע שעבר שיחק כבלם, היום כמגן שמאלי, גם מצליח טוב מאוד בצד הגנתי, יצא כמה פעמים טוב קדימה. אתם בוחרים את השחקן המנצח, ייכנסו לאפליקציה ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים. חוויית קנייה בליגה אחרת. הגיע הזמן שתתקדמו למכונת הגילוח המובילה בישראל. מכונת הגילוח החכמה של פיליפס מסדרת 9,000. טוב, גד עמוס לוקח את זמנו. אני ספרתי בו חצי דקה בערך על ההשהיה הזו. גדול לעוד הגוף גדול, הבחור הזה. נאבד את הכדור, אבל זה יהיה כדור חוץ של סכנין. נכנסים לדקות ההכרעה של המשחק. סומכים על הודעה שיצמיח עם הגוף שלו לעשות משהו עם הכדור. כן, גם אם הוא לא מצליח לעבור את השומר שלו, זה קצת יותר מבזבז את הזמן, מעביר את הזמן ומאפשר לשחקנים להגיע לעמדות שלהם. וסכנין עושה עבירה כמובן כדי לעצור את הניסיון של הפועל תל אביב לצאת להתקפה. אליאס כעת. גוטליב ללייטנר. מצד שני, כדור שקוף ולא טוב. כל פעם שקיעה לקבל את הכדור, יקרו דברים מעניינים לסכנין. ורד הופך כיוון יפה מאוד. אז אולי מוריד את הכדור עכשיו, לאיפה לרוסה. כדור טוב של רוסה. אליאס מנסה לעבור. נפלא, על ידי קאי מלמד, מלמד שולח את הכדור הזה, לעבר עודה. בואו נראה מה סכנין יכול לעשות במשחק מדויק, לא מדויק, הכדור מגיע לרוסה. רוסה מהיר כדי להגיע לכדור הזה, נתפס בחולצה. כרטיס צהוב לשלט. סוף המהלך וכמובן התפיסה של שלטה, אבל רוסה כמעט איבד את הכדור פעמיים במהלך הזה, במקום שתהיה התקפת מעבר מהירה של הפועל. בסופו של דבר הם מגיעים לעוד מצב נייח, והיום הם ממש לא מדויקים במצבים האלה. דן נייל בידר מאחורי הכדור הזה. משאיר את זה ללייטנר. ברגל שמאל, דורון לייטנר. חוץ. שש דקות נותרו למשחק, בלי תוספת של שלוש דקות אולי על החילופים. הנה החילוף נוסף של הפועל תל אביב, כאשר עולה רז טוויזר במקום אזולאי. כן, ראינו שהוא מסמן על הרגל שהוא רוצה לצאת. בכלל, שחקני התקפה של הפועל תל אביב מאוד אפתיים, לא ניגשים לכדור, לא מבקשים את הכדור בהתקפות, שהכדור אצלם ברגל לוקח להם נגיעה או שתיים יותר מדי כדי לשחרר אותו, ולכן הם לא מצליחים ליצור מצבים. הוא מגיע למלמד מול לייטנר. הצלום הזה הוא פייטר, חבל לך לזמן. הכדור יהיה של סכנין. הזמן פחות מחמש דקות. רגע.
שלו. של הפועל תל אביב, מי בחוץ? צריך להזדרז קצת יותר אם היא רוצה להשיג פה משהו. הנה הזדמנות עכשיו כאשר עין בינדר עם הכדור, ורד נכנס לעמדה, הכדור הזה הולך ימינה ויצא גם החוצה, וזו התקפה שהייתה צריכה ללכת על מסירות ולא על הקשתות. כן, וראינו את איינבינדר מוסר את הכדור לזוגי. הזוגי ברגע שהוא רואה שקיעל לידו, מעדיף להעביר את הכדור לרגל החלשה שלו, לרגל שמאל, ולהגביע את הכדור, ולכן זה לא מספיק טוב. זה לינטואמה, אחד הסמלים הגדולים של הפועל תל אביב אי פעם, מנהל את המשחק הזה ורחוק 3.5 דקות מהפסד שני רצוף של הקבוצה שלו. נכון לעכשיו, זו הטבלה כאשר סכנין מטפסת למקום החמישי, נכון לרגע זה. סכנין עם כדור החוץ. שלטה מכניס את זה, למלמד, עבירה. בוא נבדל, נבדל. לא? עבירה של מלמד. עבירה של מלמד עצמו. לא יכול להיות, נגדל בכדור הזה. כדור יפה של אליאס ימינה. הנה דן ורד. מעלה את זה לרחבה. אין בעיה לסכנין להרחיק כדורים כאלה. מלמד לא נזהר. אליאס מאז שנכנס עושה דברים יפים מאוד בקבוצה שלו. הבעיה שבצד השני של המסירה רוסה לא מוכן, ולכן אליאס כל כך מתרגז, לקח לו שנייה יותר מדי לצאת למאות הזה. הנה גוטליב לטראורה, אחרי כך בצד ימין נמצא השחקן המחליף הזוגי. כן, אבל שיש חמישה שחקני הגנה, ארבעה מהם בתוך הרחבה, הכדורים האלה 30 או 40 מטר אלכסון לא יצליחו, ואתה רואה שאין להם גם סיכוי להגיע למצבים האלה. יותר מדי שחקנים עומדים בהתקפה של הפועל, מצפים שהכדור ינחת עליהם ללא תנועה בתוך הרחבה. ומה שסכנין רוצה זה רק להרחיק כמה שיותר כדורים ולהרוויח זמן. רוסה עבר קצת ימינה, אולי יהיה לו קצת יותר נוח. נותן הזדמנות לסכנין שוב להחזיק את הכדור ולהוציא אותו החוצה כדי לאפשר טיפול בעודה. כמה זמן לוקח לעצור את הסטופר? לוקח. 5-10 שניות. זה רווח כולו של סכנין. זמן לבחור את השחקן המנצח בדקה ה-90. ייכנסו לאפליקציה ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים מתנת. זו תאונה? לסגור ביטוח בלי לדעת מה אתם מקבלים? זו תאונה. פרפטו. דלונקי פרפטו. בית קפה אצלכם בבית. אל תחכו לדקה ה-90. בואו ליהנות מים של הטבות עם כרטיס ביטקארד. איזה ים? מה ים? אנחנו פה. החבר'ה קר להם שם למעלה, הם יותר גבוהים מאיתנו. לא, הם בעצם הגובה שלנו, אבל אנחנו בתוך עמדת די סגורה. מול מזלנו, אין לנו גשם בפנים. חבר'ה מתחלקים בזמן, את יודעת. אח אחד, אח שני. כן, אי אפשר לתפוס. עכשיו תראי לה שהוא עוזב חלילה את הנדה הזו. שניין עולה לשחק. אז עודה לא יכול להמשיך ויורד. אז שתיים במקומו לתוספת שיש לנו כאן. כן, ראינו שעודה. שהיא בת 6 דקות תמימות. ראינו שעודה נפצע, לכן הוא מוחלף. הסייד שלו, בעיקר מבחינה פיזית, גבר פעם אחר פעם על השחקני הגנה של הפועל תל אביב. יכל כבר להכריע את המשחק בתחילת המחצית, אבל לא היה מדויק.
כדור חוץ של סכנין, שוב נאוש עם זריקה של 25 מטר. הפועל תל אביב של קובי רפואה עכשיו נגד סכנין ונגד השעון. הכדור מגיע לליידנר, נותן אותו לגוטליב. שוב ליידנר, שוב גוטליב. סכנין ארוחה בקווי ההגנה שלה, הזוגי בצד ימין. שוב ככל שהפועל תל אביב דוחף את הכדור קצת לאחור, היא מרוויחה כדור אבל היא מפסידה זמן וגם את הכדור. עכשיו הנה מרואן קאבה פותח את זה ימינה לרז שטיין, נגיע ראשונה בכדור. היה לשטיין רעיון אבל לא צלח. אדי גוטליב בבלם, ורד בנהל את העניינים מאחור. אליאס, כדור חוץ של הפועל תל אביב, 4 דקות נותרו. זהו גוטליב, אדי גוטליב, כדור חסר סיכוי למרכז הרחבה, אתה יודע, אפילו לא הרמה האלכסונית. שהפועל תל אביב נגמרו הרעיונות. אני לא בטוח שלא היה פה נבדל שמלמד, אבל כך או כך שטקוס יוצא כדי להדוף את זה. היה נבדל. הכדור אצל אליאס, הולך מהר לליידנר. כבר לרוסה עכשיו. משחק מאוד מאוד רופס היום ל... זילאי של הפועל תל אביב, עד שהוא ייתן פה איזה שער גרנדיוזי אולי. אליאס אין בינדר כעת, הרחק הרחק לזוגי בצד ימין. זוגי מעלה עוד כדור להרחבה, כדור לא רע בכלל. צהוב לגיא מלמד, לא אכפת לו האמת. כן, ניסה להגיע לכדור עם הרגל ופגע בטראורה. התקפה של הפועל תל אביב, אין לה הרבה זמן, עוד 2:30. איינבינדר מכין את הכדור, הולכים על הדשא. שוב איינבינדר מכניס את הכדור הזה פנימה. הנה הזוגי בצד ימין. עכשיו שחקן אחד אל הכדור הזה, מבחינת הפועל תל אביב זה לא האיש הנכון. בירם קיאל הולך לפינה כדי להרוויח שם את הזמן ולא מצליח. 2 דקות זה הרבה זמן, בואו נראה מה הפועל תל אביב יכולה לעשות עכשיו. מה שהיא לא עשתה ב-94 דקות כנראה. לא אדי גוטליב צריך להוליך את ההתקפה, זה איבוד כדור שלישי שלו תוך 3 דקות, בתוך תוספת הזמן. מראה כמה הפועל תל אביב מפוזרת היום, כמה היא חסרת רעיונות, כמה היא חסרת יצירתיות. תואמה ככה מגרד את הראש שלו, כי הוא זרק את כל הכלים ההתקפיים שיש לו לתוך המשחק הזה. מקבל יכולת אישית לא טובה של הרבה מאוד, יותר מדי שחקנים בהפועל תל אביב, והם מתקרבים להפסד שני רצוף. ונזכיר מה שאמרנו בסיבוב הקודם, ההפסד לסכנין היה זה שהביא אותה לרצף משחקים לא טוב. אם הפועל תל אביב רוצה להגיע לדרבי היום, זה לא היה אימון טוב בשבילה. סכנין תפגוש במחזור הבא את הפועל חיפה בחוץ, זה גם משחק לא קל. קורבי רפואה כבר סיים את הערכה, אנחנו עם כדור חופשי לסכנין, אנחנו בדקה האחרונה. בחוץ ונשאר של סכנין, 1-0, זה 3 נקודות כמו 6-0. ואם לא יקרה פה משהו מדהים,
סכנין תנצח במשחק הזה. במיוחד שכל כדור חוץ הוא טקס האוסקר. זה כדור של שטקוס, כאשר תמה תוספת הזמן. יש עכשיו עוד כדור במגרש והשופט צריך להרחיק אותו, זה מה שהוא עושה. פועל תל אביב בהתקפה האחרונה בהחלט בהתמודדות הזו. לא יהיה זמן. אולי כן. לא יהיה זמן. נגמר המשחק. בני סכנין מנצחת את הפועל תל אביב. 1-0 קטן גדול של ביו. כדי לתת לקבוצה הזו 3 נקודות יקרות. וזה איש המשחק קיאל שראינו בתמונה מקודם. השחקן הכי יצירתי, הכי חשוב, הכי מסוכן של בני סכנין. הוא גם בישל את השער, אבל הוא עשה הרבה מאוד עבודה, גם הגנתית, גם התקפית. וזה מאז המחזור ה-11, זה ניצחון שני ברציפות של בני סכנין. ותשמע יורם, גם הפסד שני ברציפות של הפועל תל אביב. זה לא קרה מאז אותו מחזור שהוביל את הקבוצות לתקופות שונות לגמרי. אולי זה גם מה שקורה עכשיו. הזכרת שבשבוע הבא יש דרבי להפועל תל אביב ועידן ורד, אז אחרי זה יש את מכבי חיפה, הפועל באר שבע, רצף שכל קבוצות הליגה מפחדות ממנו.